5 ב', כן. 5 א' אני כבר עשיתי, אז יש לי איזשהו בסיס מסוים. אני אקרא לכם בקצרה מה עשינו ומה עשיתי ב5 ב'. בגדול, רגע נקרא את השאלה, מי שרוצה שיקרא, שיעצור שנייה, יקרא את השאלה. בגדול, השתמשתי פה בקאונטר, זה ה-SFRים שמגדירים את הקאונטר, הגדרתי אותו שיתחיל מ-255, כלומר מהסוף, ובסוף הוא עושה, כשהוא עובר ל-0, מ-255 ל-0, הוא יוצר אינטראפט, והאינטראפט פה הופך את ה-LED, זה היה 0 אז 1, ועם 1 אז 0, זה ההגדרות של ה-LED, ואלה ההגדרות של ה-push button, זה בגדול. בפרוטאוס עשיתי דבר כזה, בוא נריץ את זה רגע, נראה. יש לי פה את ה-LED, כאן את ה-push button, אז אחרי 4 לחיצות, ה-LED נדלק, אחרי עוד 4 לחיצות, ה-LED נכבה. וזה מה שיש עד עכשיו. עכשיו, נעשה, זה הדאטה שיט שעבדתי איתו. בואו נקרא את ב', תחליף את הרחצן מהסעיף הקודם, בגז פולס, בתדירות של 50 הרץ, וכולל אותות של פרוטאוס. הקפידו שהגל יהיה בדיוטי סייגל של 5%, ושהגל יהיה בתחום שבין 0 ל-5. אוקיי, חברו את רגל RD3 באוסקילוסקופיה לפרוטאוס, והוסיפו צורות גלים לדוח המסכם. לא יקרה להוסיף תמונה לתדירות וה-VPP. אוקיי, אז בעצם מה שנשאר לנו זה עבודה בפרוטאוס. אז את זה אני אעביר לכאן, במקום push button, נשים פה פולס, כן, בגדול אם אני שם את זה מאחורי אותות, אני חושב על זה, לא אמור להיות בעיה של, לא, אני חושב על זה האם כדאי לשים פה נגד, כדי כביכול לא להגיע פה לאיזה שהם זרמים גבוהים, כי זה ממחולל אותות. אם המחולל אותות היה, בוא נגיד שאנחנו עושים את זה על בטוח, אנחנו לא סומכים על המקביל זרם של המחולל אותות שלנו, אז נשים פה איזשהו נגד, ככה שהזרם שיזרום פה יהיה לנו, בכל מקרה. אנחנו רוצים בין 5 ל-0, פול סוויץ' של 5%, פריקוונסי 50 הרץ, נכון? נראה שוב, 5%, 0 עד 5, בתדירות של 50 הרץ, כן. יאללה, פה את ה-OK, עכשיו אנחנו צריכים פה אוסקילוסקופ לתוך המוצא שלנו, ואנחנו מוכנים. בוא נריץ. DC, אוף, אוף, אוף. אני רואה פה שהוא בכלל לא מגיב. פולס לא עובד, למה פולס לא עובד? 5%? למה רק 5%? 5% מוצר. תקפידו שהגל יהיה בדיוטי סייקל של 5%. אולי הם רצו 50%? זה הכוונה? אני חושב שהם התכוונו 50% פה. כאילו גל ריבועי.
עדיין אני לא מקבל משהו שאני רוצה. רגע, אוקיי, הבנתי למה. יש לנו פה בעיה. זה צריך להיות מחובר לכאן. אוקיי. בוא נראה מה קורה עכשיו. יפה. אה, בסדר גמור. זה הגל שאנחנו, זה ההוראות שאנחנו מקבלים. בוא נראה מה קורה כשאני שם 5%. 5%. אומרים לקבל פשוט, אוקיי, טוב. ילד מרצד גם אני רואה. אוקיי. אה, פה אנחנו רואים, בוא נגיד, בואו נעשה משהו יפה. בואו נחבר את האות הזה לאוסילוסקופ ונראה מה האות שאנחנו רואים. כן? פה אני כאילו, הקטע הוא שפה אנחנו רואים רק כחול, כאילו אפס כל הזמן. אבל בגלל שזה ב5%, אז הפולס כל כך מהיר שאנחנו לא רואים אותו. אנחנו בכחול, אני אעשה לו DC. נראה שיש פה כל 4, בואו נעצור רגע. אנחנו פה רואים שכל 4, הנה, יש פה עלייה, ואז 1, 2, 3, וברביעי יהיה לנו את הירידה. זה בגדול מה שקורה פה. אני מצלם את זה, ונשים את זה בדוח, כמו שביקשו, שים את זה בדוח, ושאלה, רק רגע, שאלה 5ב, נכון? לא לשכוח להוסיף לתמונה את התדירות וה-VPP. בפרוטאוס יש אפשרות להוסיף תדירות. אני יודע שבאוסילוסקופ במציאות אני יכול להוסיף תדירות ו-VPP. מה שבפורטרוס אני יכול לעשות משהו אחר דווקא. אה, אני יכול לשים קורסורים ומזה להבין את התדירות ואת ה-VPP, אבל בואו נשאיר את זה ככה בינתיים. אז 5ב. יאללה, יש לנו את זה. שאלה הבאה. כתבו תוכנית המבצעת את אותה פעולה כמו א', כאשר חובה שהתוכנית החדשה תעבוד באמצעות פסיקה של הקאונטר. אוקיי, זה האמת שכבר קראתי מלפני זה, והבנתי שבסעיף א' שווה לי לעשות כבר עם קאונטר, עם פסיקה. וזהו, יש להוסיף לדוח את המעגל ששרטטתם באמצעות פרוטאוס. טוב, יאללה, בוא נוסיף. אה, זה פשוט להכל. זה בעצם הפסיקה, האינטראפט. אז זה הפונקציה של האינטראפט. הנה, טיימר 0, הנה, טיימר 0, פלאג, אני לא יודע מה זה i. מה זה i פלאג? אין לי מושג. if, לא if, פלאג. לא משנה. בגדול זה הפלאג של הקאונטר שלנו. בוא נצלם את זה. ועושים את זה בגדול בסעיף 5, סעיף א', ועשיתי את זה גם בג' כי רצו לעשות את זה גם בג'. אחרי זה אני כבר אערוך את כל הדברים. בסדר. בואו נמשיך הלאה. 6א, 6א. יפה, 6א וב' ו7 זה כבר במהלך הניסוי, זה יהיה במעבדה. טוב, 6א, על ידי שימוש במודול הקאונטר, כתבו תוכנית המקבלת אינפוט מלחצן פוש בטן, כאשר המערכת זיהתה שתי לחיצות מהמשתמש, היא תציג ספירה לאחור בתור C מ-10 ל-0. חובה שהתוכנית תעבוד באמצעות הפסיקה של הקאונטר.
כאשר הספירה הסתיימה, ידלק לד אדום. אוקיי, בדקו היתכנות באמצעות תוכנת פרוטאוס. יש להוסיף לדוח את המעגל שסרטטתם באמצעות תוכנת הפרוטאוס. זה אמור להיות בלולה אינסופית. קודם בוא נקרא, על ידי שימוש במודול הקאונטר, קיבלו תוכנית המקבלת input מלחצן push button, כאשר מערכת זיהתה שתי לחיצות מהמשתמש, שתציג ספירה לאחור. אני חושב כאילו האם אני צריך לעשות את זה משהו שהוא עובד בצורה מחזורית. בואו נעשה את זה, כאילו עכשיו אני גם חושב, הרי יש לי פה איזושהי ספירה לאחור מ-10 עד 0, שאנחנו נעשה את זה כנראה במרווחים, בוא נגיד שכל הדבר, כל הספירה הזאת תקרה נגיד במרווח זמן של 5 שניות בערך. נעשה את זה בצורה כזאת, וכאילו, אני אומר, כשאני בא לתכנן את התוכנית, אני צריך גם להבין, האם מישהו עכשיו לוחץ לי עוד פעם על הקאונטר, על הפוש בטן, באמצע הספירה לאחור, אז מה קורה? אה, אין פה איזשהו, אין פה איזשהו אזכור לזה של מה קורה אם, וכאילו, אז אני פשוט אתעלם באלגנטיות, כן? בגדול זה, אם אני ארצה לעשות את המנגנון safety הזה, ואני אקרא לזה ככה, אני צריך לעשות איזשהו if, אבל בוא נגיד שלא לא ניכנס לזה. טוב, אז בוא נפתח אחד חדש. אני כבר, נראה לי, אעתיק את כל זה, כי זה טוב לנו עם האינטראפט. אנחנו נצטרך לעשות פה משהו מיוחד עם האינטראפט, ואולי פה לעשות פריסקיילר אחר. טוב, הנה אני רואה פה, אוקיי, New Project. אני רוצה לקרוא לזה ניסוי 7, אקספרימנט 7, אנחנו כן, טאסק 7, טאסק 6A, 6A, כן, אני בטוח, אני לא רוצה לחכה את זה, 6A, 6א' הכוונה, אנחנו בפיק הנכון, ותדירות נכונה, תדירות שעון הכוונה, זה פה enable, clock frequency. אוקיי, בואו ניקח את הבסיס שכבר היה לנו, נעשה פה build, נראה שאנחנו באמת בניסוי 7, 6A, יופי. יש לנו את הבסיס הזה, דבר ראשון, אני רוצה כל שתי קליקים, נכון? כל שני קליקים, פשוט לא משתמש. אז פה במקום פריסקיילר של 1 חלקי 4, אני אעשה 1 חלקי 2, כדי שאינטראפט יקרה כל שתי לחיצות, ולא כל 4. בגדול זה השלוש האלה, השלוש ביטים האחרונים, אבל אני זוכר את זה כי לפני רגע עשיתי את זה, בואו נראה לכם איך אני עושה את זה בגדול. בואו נעשה הכל מההתחלה. אני רושם table off, נגיע ל-table off, content, table of content, ואני רוצה timer 0, timer 0 הוא משמש גם כקאונטר, זה צריך לזכור, שטיימר הוא גם קאונטר, וגם רואים את זה, איפה רואים את זה? עוד טיימר, הנה, Software Selectable Operation as Timer או Counter, אוקיי? או של 8 ביט או של 16 ביט. ויש פה את כל זה הרגיסטר שאחראי על הטיימר 0 קונטרול, על הקונטרול של הטיימר הזה, ובגדול מה שאני אמור עכשיו לשנות כאן זה פריסקיילר. אני רוצה לשנות את זה ל-1 חלקי טיימר, בחצי. זה אומר שביט 0 עד 2, אני צריך לעשות פשוט 0, 0, 0. ולפי הדאטה שיט, אז פשוט כאן, שנות ל-0, פה אני אכתוב לי בהערות, וזה חצי, קונטרול S. זה LED, זה פוש בטן, מה עוד חסר? אוקיי, אנחנו צריכים פה
לא LED, אנחנו בעצם פורט C. בעצם כן, אנחנו צריכים LED כאשר הספירה מסתיימת. אוקיי. בואו נתחיל עם הספירה, ואז נראה איפה אנחנו מתגלגלים. ונעשה ככה. for count down. for count down, אוקיי. 3C שווה 0, אני רוצה אותו כולם באוטפוט. answer C שווה 0, אני רוצה אותם דיגיטלי. ונכתוב גם lat C שווה 0, אני רוצה להתחיל אותו. אוקיי, עכשיו בפסיקה. אוקיי, העניין הוא עכשיו, אני רוצה הרי שתתבצע ספירה מסוימת בין 10 ל-0, משהו כזה. אני אגיד שכל, בין הספרה 10 ל-9 יהיה חצי שנייה, אוקיי? עכשיו, זה אומר שיהיה לי 5 שניות של ספירה. אני לא יכול לעשות את זה בתוך אינטראפט, כמובן. אסור לנו לבזבז זמן בתוך פונקציית אינטראפט, אז אני פשוט אעשה דגלן לזה. אוקיי, אז אני אעשה ביט. בוא נראה start count. אוקיי, שווה 0. אוקיי, אז b שווה 0. אוקיי, והוא start count זה כבר כאילו אומר הכל, אבל מה, אי אפשר ככה ככה? לא, אפשר. מה הפירוט שאני אתן לו? starting the count. אה, the count. אני לא שם, אין לי מה עכשיו, מוציאים אחרי זה. הוא יקבע לי מתי אני מתחיל את הספירה, אני אעשה אותו פה. אז start count, start count, שווה 1. אוקיי, ה-LED לא קשור לנו לכאן, זה קשור לנו, זה קשור, ומאפס, זהו, זה בעיקרון מה שיש לי באינטראפט. נעשה ביט, נראה שהכל בסדר. יו. עכשיו, אני פה צריך ככה, while 1, הלופ שלנו. בגדול, if start count, אם יש לי דגלן שהרים לי את הדגל של להתחיל ספירה, אז אני עושה פה for, כל פעם יש פה בעיה עם אני לא יכול להגדיר פה את האינט, חייב להגדיר אותו גלובלי, int i שווה 0, i קטן שווה מ-10 עד 0 או 0 עד 10? מ-10 ל-0, אוקיי. i, אז גדול, כל עוד i גדול שווה 0, i מינוס מינוס. עכשיו ספירה מ-1 ל-c שווה i, דיליי, ms, מיליסקנד, 500, חצי שנייה. בואו נראה, ואני צריך לאפס את סטארט קאונט, נכון? בואו נראה עכשיו, האם אנחנו סיימנו את העבודה. אז, אוקיי, הגדרנו את כל ההגדרות
התחלתיות, יש לנו push button, יש לנו את C, אוקיי. Mhm. נעשה עוד פעם. אנחנו מחכים, יש לנו פה את זה, נראה לי שאנחנו בסדר גמור. אני לא רואה פה בעיות. נעשה ביל, בוא נראה. אם לא, יכול להיות שאני יכול לעשות פה קונטרול ועד שאני מגיע לפוש בטן, כי אין לי כוח לבנות אותו מההתחלה. תודה. אה, זה יראה לנו שם. לד, יש איזה קטע עם לד, עם הלד בסוף. עם הלד בסוף. אז אחרי שאנחנו עושים סטארט קאונט, אנחנו צריכים גם LED שווה. אוקיי, זה עבד לפעם אחת, כן, LED. זה עבד לפעם אחת כרגע. לא כתבו מילולה אינסופית, אבל בואו נגיד שנעשה פה דיליי MS. בואו נגיד 2 שניות, ונאפס את המערכת, ככה. פשוט לאפס את הלד. כן, כי הכל כבר מאופס. עכשיו זה אינסופי, אבל עדיין לא פתרנו את העניין, גם אני לא עומד לפתור את זה כנראה, של האם אני לוחץ באמצע הספירה לאחור, או אם אני לוחץ עוד פעם כאן. כרגע אם אני אעשה עוד פעם באמצע הספירה, אם עוד פעם אני אעשה 2 לחיצות, הספירה תתחדש, הוא יתחיל עוד פעם מ-10, מההתחלה. לא, בעצם לא. אה, מעניין. האמת זה מעניין. אם אחרי שנכנסתי לאיף ואני בתוך הפור, ובאמצע הפור אני עושה לו אינטראפט, האם אחרי שהוא עושה את האינטראפט הוא חוזר לפור, או שהוא חוזר ל-Y, להתחלה? האמת שבחינה הגיונית הוא אמור לחזור לפור, לא? הוא אמור לחזור לפור, לסיים את הפור, ואז עוד פעם להתחיל ישר עוד הפעם את הסטארט כאן. אז ככה, לא, בעצם הוא לא יתחיל, לא, כי פה הוא יתאפס. פה הוא יתאפס בכל מקרה. אז אוקיי. מסתבר שלא צריך, כבר ככה, כבר בקונפיגורציה הזאת זה מטפל בעניין של ללחוץ באמצע. טוב, אז אנחנו אחרי 2 לחיצות צריכים לראות פה עניינים. יאללה, בוא נשים את המערך. 1, 2, סופר, הוא לא חיכה 2 שניות. עכשיו הוא חיכה 2 שניות. אבל זה היה מ-10 עד 0? כן, זה היה מ-10 עד 0. בשביל להמחיש את זה קצת יותר טוב, בואו נעשה ככה, קצת יותר. ביל, ורק, אם אני לא טועה, בואו נראה מה זה 10 בבינארי, זה 10-10, אוקיי. 10 בבינארי זה 10. אוקיי, אז אנחנו אמורים לראות פה 10-10, זה אמור להיות 1-0-1. 1, יפה. 0, מצוין. עובד כמו שצריך. אלגוריתמיקה נכונה. עכשיו בוא נראה, אני אעשה פה 1, 2, 1, 2.
כן. זה לא דופק את זה. ניסיתי עכשיו לדפוק את האלגוריתם איכשהו, אבל כן. זה עובד כמו שחשבנו בסוף שזה יעבוד. הוא לא, אולי הוא מפריע לו באמצע הפור, ועושה לו פה עוד פעם סטארט, עושה לו פה עוד פעם סטארט קאונט, אבל בכל מקרה אחרי הפור הוא מאפס את זה. כאילו הוא מאפס את הסטארט קאונט. אם היינו עושים את זה דווקא כאילו פה בהתחלה, אז זה לא היה תקין, זה לא היה מעשה בבעיה, לא היה מטפל בבעיה. אוקיי.